גפני, דבר אלינו איך אתה מתכוון להגן על העולים החדשים. כבוד השופט, הקטגור סגיב, חבר המושבעים. מי אנחנו שנצחק על העולים החדשים? באמת, זו מדינה שקיימת 64 שנה, כולנו עולים חדשים. תראו איך אנחנו מתייחסים לעולים, באמת, אנחנו נותנים להם את העבודות הכי מסריחות שאנחנו לא רוצים, משכנים אותם במקומות שאנחנו לא רוצים לגור. אפילו השמות הישראלים שאנחנו לא רוצים לתת לילדים שלנו, אנחנו נותנים להם. אברהם, יגאל, ברוך, מה זה? כאילו שתייעצות, אולי תקראי לילד אברהם על שם סבא. לא, אני רוצה ליאם, משהו יפה. אבל את השם של סבא נתרום לאתיופים אולי. אולי חסר להם אברהם, שיהיה להם, למה לא? אנחנו ממש גזענים. אני הייתי עד לרגע הכי גזעני בתולדות המדינה. לא הכניסו אתיופי למועדון שקראו לו בלק. אתם הייתם צריכים לראות, האתיופי היה באוהל בהלם, אבל אני על הלוגו! אני על הלוגו, זה גזעני! ולמה אנחנו נגד עולים חדשים? כי הם נשמעים שונה, זה הכל. אמהרית, שפה מוזרה, אז מה? אני גר עם מלא אתיופים בפלורנטין. נדבקתי קצת מהשידורים של הקומדי סטור, ואני טרטה, הולך ברחוב, שר לעצמי, כל האתיופים מסתכלים עליי בהלם. מאיפה הוא יודע את ההמנון האתיופי? ובאמהרית ספרותית, מאיפה הוא יודע את זה? זה השפה הכי מוזרה בעולם, אמהרית. אתה שומע שני אתיופים מדברים אמהרית ביניהם, אתה לא מאמין שזה שפה, נכון? עושה לו ערקרקרה, עושה לו ערקרקרה. גם האתיופים בעצמם לא מבינים אמהרית. בגלל זה תמיד יש בעיתון שאתיופי יורה באשתו ומתאבד. כי הם לא מבינים, היא אומרת, הדלקתי את הדוד, הוא שומע, שכבתי עם אחיך, יורה ומתאבד. סדר בבית המשפט. גם רוסית, שפה מוזרה. אני מת על רוסית. כל פעם שאני מדוכא, אני פותח רדיו רוסי, אני שומע את הפרסומות, זה קורע אותי, באמת. אתה פרסוני פרילגות, בסוני פרבדים, אסרסקי מולטרור, וודקה קורטיצה. זה הפרסומות, זה מגניב, נכון? ויש את הכל בס, יש את הכל של הבחורה והגבר, זה פדושנה, נפרבוזנה. חדים קנים. חדים קנים. זה מצחיק, יש להם, אני רואה ערוץ הרוסי, אני מכור, יש להם תוכניות, הם בוכים, באמת. וובה בנאי, יצא לכם לראות פעם? יש להם וובה בנאי, פאבל ריינג'רס, יש להם אפילו פוקימון ברוסית, נשבע לכם. ראיתם פעם פוקימון? זה במקום פיקאצ'ו, יש להם ניחאצ'ו. יש לו כזה נקניקה בנוס ומגנומטר, ולאש יש כובע של מגה, הוא תובס אותו, ניקאצ'ו, מכת קרץ נקניק, אז הם קצת שונים, אז מה? שפה קצת מוזרה, בגדים קצת שונים, אבל זה סיבה להיות נגדם. אנחנו צריכים ללמוד מהם. רוסים הם גאוני על, רוסים 15 שנה בארץ יודעים עברית יותר טוב מאיתנו. באמת, יש שם חוק קיוסק רוסי בשכונה, אני רוצה סשה, תביא לי קולה, אפשר גם קש? זה לי אומרים קשית, כזה של סוסים. אני נולדתי פה, לא היה לי מושג בכלל. עולים הם פשוט שונים מאיתנו, צריך לקבל את זה, אז מה, הם באו מתרבות אחרת, עם גיבורים אחרים. אתה רואה את הפערי תרבות בעיקר בפורים, נכון? תמיד בפורים יהיה רוסי שמתחפש לגיבור ילדות שרק הוא מכיר, ויושב לידך כולו פרווה, אוזניים ענקיות, תפוח בפה, זה לא, מה זה מיכאל, למה התחפשת? הוא בשוק. אתה לא מכיר צ'יבורשקה? מי זה צ'יבורשקה? זה הקבר הכי טוב של קרוקודיל גנה. אוקיי. ואני רוצה ללמוד, אני רוצה להכיר את הצ'יבורשקה הזה. לך תדע, אולי זה גיבור מדהים ומרתק, למה ישר ללעוג? אתם יודעים מה הקטע הכי מדהים? מי צוחק עליהם? מצטייני דיקן, פילוסופים נאורים? לא, חבורה של ארסים, בלי בגרות, בלי עבודה. קלוט הרוסי הזה, קורא ספר. מה זה? רוסים, אתיופים, תחשבו על זה, הם כולם משרתים בצבא, עובדים קשה, לומדים, איך הם אלה שלא בסדר? בואו נוציא את הארסים מחוץ לחוק. ניסיתם פעם להגיד מילה גבוהה לארס, מילה חכמה? זה מדהים, הוא לא ינסה להבין מה אמרת, הוא לא יחפש בגוגל מה זה המילה מתוחכמת, פשוט תיקח את המילה שאמרת ויהפוך אותה לאלימה. זה עושה לו טוב, נו, לך יש פריבילגיה. הלאה, שתוק שלא תקבל פריבילגיה בתוך הראש. אכלת פעם פרוצדורה לפנים, יא תחת! תמיד אומרים לי, יצחק על ארסים בהופעות, הם ירביצו לך, אני לא מפחד, יש לי טריק. אם ארס רודף אחריי, אני נכנס למקום בלי מזוזה. לא לעשות את זה. להוציא את העולים החדשים מחוץ לחוק זה לתת לגיטימציה לארסים להיות בעלי הדעה, ואסור לנו לעשות את זה כדי שלא נקבל לגיטימציה בתוך הפנים. אני חושב שחייבים להשאיר את העולים החדשים חוקיים לחלוטין. תודה רבה, אני את דבריי סיימתי.